זהו, אנחנו מעל ירושלים, אחרי 15 שנה בדעייה. למה? איפה כיפת הסלע? אתה לא רואה? אני רואה. בוא נגיד לך. אתה לא רואה עדיין? תן לי מקום, תן לי כיוון. תח, תשעה עשר. תשעה עשר, איזה מרחק. בואי נתנת בזה. אל תעבד לנו אילוי, אל תעבד אילוי. אני רואה, אני רואה, אני רואה. חושב שאני רואה. לא יותר מדי, לא יותר מדי צפונה, לא רוצה שנגלוס לו להקפה. לא, אני לא רואה, איפה אתה בסדר? מה קרה לך? איפה? תן לי מקום. אני אשים את הכנף הרגע עליה? לא, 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 מקום קרקעי. הנה, אני אשים לך את הכנף עליה. קרקעי, מה אתה רואה שאני יכול להבין אותך אליה? לא מכיר. אתה רואה את קצה הכנף? כן. קח שניים, שלוש אצבעות ימינה. כן. בתוך ירוק כזה היא נמצאת. על הגבעה הירוקה? איפה כיפת הסלע? אתה רואה את הבניין הגבוה פה למטה? כן. קח איתו קו ישר, כאילו קו איתו אנחנו מגבילים. רואים את כיפת הסלע כל כך יפה. אתה רואה את הבניין הגבוה, אתה הולך אחריו. הבניין הגבוה הבודד פה, כן? הבודד, משמאל למטה, כן? כן, כן. אחרי זה יש בניין רחב מאוד, נכון? ומתקדם כאילו צפונה. נכון. ואחרי זה בקו של שניהם, אתה רואה כיפת הסלע, מה זה בולטת? באיזה... למה לא אמרת כיפת הסלע? אל-אקצה! אל-אקצה, אל-זובי. אתה רואה אותה עכשיו? כן. צבע זהב. ירושלים של זהב. שלום, הנה אני מעל ירושלים. בדרך צפונה, אני מקווה שאני אתפוס את רפי. אוקיי, עננים... צפונה נראים טוב, ארז, נכון? בסדר. מה? בסדר, אבל אני מקווה, אני רוצה ליף. מה, היה שווה לצאת מהבית היום, אה? כן. יאללה, תגביר ל-120, אנחנו לא טסים אופטימלי. אוקיי, הגענו לכנרת. בוא בשש. תנאים טובים? גזר, יש גזר? לא, אני מדבר למצלמה, ארז. ברור לי שאתה מדבר למצלמה. אני לא מתעניין בך כרגע. ברור לי שאתה מדבר למצלמה. אני מהכנרת. איזה דור נמצא עכשיו מעל חפציבה בכיוון דרום גובה 5-6? למה, אתה מסובב, ארז? למה? לא, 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 חצי סיבוב. נמצא לאיזו חפציבה, גובה 5-6, מה זה חפציבה? תכניס את זה פנוטו. כן, אני הייתי חייזה עדיין בקשר. במקום ליהנות מהדעייה, אנחנו רוצים לשמוע אותו מטרטר במוח. אני רוצה לתרומית את זה. מה? שיחה חזקיות. מה אתה אומר? שיחה חזקיות, אני אומר. זה יכול להיות מפרד? לא, שידני שלך, לא? ידני שלי על מסל על ערוץ הדעייה. אוקיי, הנה, טבריה פעם באופק. טלפון או ברסקר? טלפון. אתה קולט? כן, זה קרקה טובה, דיברתי כבר עם... באזור ראש פינה, הנה צפת. אתה מצלם ומדבר? כן. מולטי... אז אני לוקח. אוקיי, הנה צפת. הנה מירון באופן. דבר עם הדאונים. רגע. אני קצת חושש פה לדבר עם דאונים, אם אתה רוצה איך אני אדבר לך. יש פה גם פקח, לא יודעי. אה, עם אותו תדר? כן, אין פה תדר. פה זה... הנה מרצה תופעה מחניים. פה זה מדינת משטרה, מה דעתך? הנה קדימה החולה. מה
אוקיי, אנחנו כבר נמצאים, עברנו את החולה. הנה אפשר לראות את קריית שמונה באופק. החרמון! חרמון, חרמון, הנה החרמון. כן, היות לא כל כך טובה, אבל אפשר לראות משהו. מי שמכיר יודע ששם החרמון. אני אפשר לעשות קצת זום. הנה שוב קריית שמונה. כי אנחנו מתקרבים, לא? תעשה לענן אותו. כן, כן. נצלם דרך הראש שלך. אוקיי, אנחנו רואים את החרמון. דיר כפה. הנה החרמון. הנה החרמון, ועכשיו אנחנו חוזרים חזרה לכיוון באר שבע. את דמשק, את קונטרה רואים. קונטרה, הנה קונטרה. כן, רגע, נעשה זום. קונטרה. זום אמריקה, אמריקה בצפון. ורסנו, אמריקה, ורסנו. ורסנו בצפון. איפה ורסנו? איפה הפוני שלנו? ורסנו. הנה הר ויטל, הר בנטל. לקחתי, אה? אוקיי, אנחנו כבר בדרך חזרה, פה למטה עם גדי. אנחנו תופסים כל מיני קווים כאלה בלי... של פלוס, של אפס, בלי להסתובב. מאוד מעניין. ואם אנחנו רוצים מצדה, או לקחת, אנחנו נניע למעלה לדעתי, לא? לא משנה. לא, כי חבל להפסיד את כל הגובה הזה. מה זאת אומרת? כי לרדת למצדה. בואי 25 מלגב? בואי 25. מה זאת אומרת להפסיד את כל הגובה? אבל אם אתה... אם אתה... אם אתה תניע עכשיו... לא עכשיו. אנחנו נניע מעל מצדה, אנחנו נניע בטווח ניסה למצדה, עושים כמה שיותר קדימה. כן, בסדר. אני חייב לצוף גובה, בערד אומר לי שרק 7 עד ערד. מה זה רק 7 עד ערד? 7 הוא יישאר לי רק עד ערד. כן, אבל שם אתה יכול לטפס לאורך הרכס. כמו טיסה רגילה, אין לנו בעיה. עכשיו בערד אני מגיע. מי ירד מזרחי כבר אין בעיה. יכולים לטפס לא אחריך, זה גם 8-9, גם ל-10. איפה? ברגע שאנחנו מערבית... איזה רכס יתיר? כן, ברגע שאנחנו מערבית לקו הרד, אין לנו בעיה של גובה, אין לנו... מה, זה לא עובד? לא. רק לקו הרד ומזרח. אנחנו יכולים מאוד גובה 10. תשמעו כרגע גובה 6 צפונה, יש לך נגדית גובה 5. איזה שקיעה, תוכל לקחת... וואו. ישירות לבאר שבע חיובי, אתה נפון בבקשה 5160. וואו, איזה מינוס 5. יש פה בטח איזה סיבי מעלינו. קח תשנה קו, קח ימינה, קח ימינה, קח ימינה. בוא חזק ימינה. בוא, אל תיכנס לקו של קו עולה. בלי רגליים, אין. אנחנו כמעט בבית, כמעט בדרך חזרה בבית. הנה הבית האמיתי, גם למטה. זה בית? זה זום על מיטה, אני מדבר למצלמה, אני מדבר לצופים. תגיד עכשיו 10 מעלות יהיה שמאלה. תצלם את זה. 10 מעלות שמאלה. זה היה ארז. אבל יש לו רוח אף חזקה, זה בדיוק רוח אף שם. אתה צריך לקחת אותו לפינת המשולש, לא? אתה עובד קשה, אני עובר מעליך כרגע. קילומטר ממך צפונה, אם תלך לשביל, בדיוק לאורך השביל למעלה, גובה 4.5. לא בארבע וחצי, מטוס תובלה גדול, אולי זה אני. הנה, אני עכשיו על הזנב שלך.
לא רואה, יאללה. כמעט, כן. מה, מי מביא לך בסוף? זהו. מעמי על הקרקע! זהו, הגענו, ארז. וואו, איזה טיסה, איזה טיסה! תן לי ללכת להשקיד רגע. רגע, אני אצלם, תן לצלם. תצלם, מה זה משנה? שחר, תשלח, אני בא אביריי. שחר, זה רק חבילה מהשמיים. תיאורים של ההוגה שלך? אה? תיאורים של ההוגה. זהו, הגענו. הגענו. מזל שברבים הגענו. נשתין רגע. אה! אה! אלא תתחיל לצאת מהתא, אתה? לא לצאת, אני באוויר, מה זה?